שלום לכולכם. אנחנו ערב שבת שלום, פרשת נשא, ואני מתחיל לקרוא שישי, נאמר משהו אחרי כן ונמשיך לשביעי בעזרת השם. יש כאן שני מנהגים בשישי, שיש מפסיקים את השישי ביום העשירי, נשיא לבני דן, אבל אנחנו נקרא לפי מנהג חב"ד ועוד, שקוראים עד סוף הנשיאים, עד נפתלי ועד בכלל. כן, ביום השישי, נשיא לבני גד, אליעשה בן דאואל, קורבנו, קרת כסף אחת, 30 ו-100, משקל המשחק אחד, כסף 70 שקל, שקל הקודש, שניהם מלאים, סולת, בלולב השמן למנחה, כף אחת, 10 זהב, מלאה קטורת, אחד, בקר, איל אחד, כבש אחד משתו לעולה, סייזים אחד, אחד תעתו לזבח, השלמים, בקר 2, 5 עתודים, 5 כבשים בני שנה, 5 זה... בן אליסף בן דאואל, ביום השביעי נשיא לבני אפרים, אלישמע בן עמיהוד, קורבנו, קרת כסף אחת, 30 ו-100, משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל, בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, לולב השמן למנחה, כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת, אחד, בן בקר, איל אחד, כבש אחד, משנתו לעולה, סיריזים אחד, לחת עתו לזה, ברכה שלמים, בקר 2, עם 5 עתודים, 5 כבשים, לשם 5 זה, קורבן אלישמע, בן עמיהוד, ביום השמיני נשיא לבני מנשה, אמליאל בן פדצור, קורבנו, קרת כסף אחת, 30 ו-100, משקלה, נזרק אחד כסף, 70 שקל, בן שקל הקודש, שניהם מלאים סהולת, לולב השמן למנחה, כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת, בקר אחד, בן בקר, איל אחד, כבש אחד, בן שנתו, לעולה, סיריזים אחד, לחטאת, לזבח השלמים, בקר 2, אלים 5 עתודים, 5 כבשים לשנה, 5 זה, קורבן גמליאל, בן פדצור, ביום עד שינשיא לבני בנימין, אבידן, בן גדעוני, קורבנו, קרת כסף אחת, 30 ו-100, משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל, בשקל הקודש, שניהם מלאים, סולת, לולב השמן למנחה, כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת, אחד, בן בקר, איל אחד, כבש אחד, נשמתו לעולה, תריזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים, בקר 2, אלים 5 עתודים, 5 כבשים לשנה, 5 זה, קורבן אבידן בן גדעוני, ביום העשירי נשיא לבני דן, אחי עזר בן עמישדי, קורבנו, קרת כסף אחת, 30 ו-100, מתקלה, נזרק אחד כסף, 70 שקל, שקל הקודש, שניהם מלאים סולת, לולב השמן למנחה כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת, אחד, בן בקר, איל אחד, כבש אחד, משנתו לעולה, זים אחד, לחטאת, ולזבח השלמים, בקר 2, מלאה 5 עתודים, 5 עתודים, 5, כבשים בני שנה, 5 זה, קורבן אחי עזר, בן עמישדי, ביום ה-12 יום, נשיא לבני אשר פג יעל, בן אוכרן, קורבנו, קערת כסף אחת, 30 ו-100, משקלה, מדרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סהולת בלולב השמן למנחה, כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד, בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, סיריזים אחד לחטאת, וזבח השלמים, בקר 2, אלים 5 עתודים, 5 כבשים לשנה, 5 זה, קורבן פג אייל בן אוכרן, יום 12 יום, נשיא לבני נפתלי אחרה בן עינן, קורבנו, קרת כסף אחת, 30 ו-100, משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל, בשקל הקודש, שניהם
מלאים צולת, בלולב השמן למנחה, כף אחת, עשרה זהב מלאה קטורת, פר אחד, בן בקר, איל אחד, כבש אחד מן שנתו, לעולה, תיר עיזים אחד, אחד פת ולזבח השלמים, בקר שניים, אלים חמישה, עתודים חמישה, וסדי שנה חמישה זה, קורבן אחירה, בן עיניים. כן, אז השלמנו אם כן את, את קורבנות הנשיאים, אתמול קראנו חמישה, חמשת בני לאה, ובעצם שישה, כי גם משה, שהוא המקבל את קורבן הנשיאים, את הגלות וכולי, הוא משבט לוי. יש לנו כאן כן, את כל ששת בני לאה, והיום אנחנו מתחילים מנשיא שבט גד, כן? ומשלימים, לפי מה שקראנו, את כל הנשיאים. למעשה כלולים כאן בני השפחות, גד, דן, אשר, נפתלי, אתמול הקבלנו את השמונה האחרונים, היום יש לנו רק שבעה, אבל הקבלנו אותם שקיבלו ארבעה גלות, לבני מררי, שקיבלו ארבעה גלות. זה מתאים לאנשים יותר כאילו פשוטים וכבירי כוח. אם אני לא טועה גם בבזות הברכה, מבואר שדווקא בני השפחות ברובם, לא רק, היו יותר חזקים בגופם. יכול להיות שגד הוא הראשון שבהם, הוא הזריז, הוא החלוץ, הוא גם נשמח כאן לשבט ראובן, ששניהם הלכו יחד לעבר הירדן. יש משהו בגד שהוא זריז מאוד, והוא הקומנדו, כאילו של שבט יהודה, אבל עליהם מצטרפים בני יוסף, שהם כולם בדגל השלישי שבצפון, יוסף, אפרים ומנשה. ידוע שיוסף הוא קרב את בני השפחים, את בני השפחות, סליחה, שבני הגבירה, בני לאה, אולי קצת זלזלו בהם, כמו שכתוב בוישב, הוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה, נשי אביו. אז כאן יש לנו המחשה יפה, שאנחנו קוראים את, את יוסף הצדיק, שומר הברית, יום השישי, יחד עם בני השפחות, בדרך כלל לא כל כך מצוי, אבל כאן יש לנו המחשה יפה, שיוסף באמצע, ובני השפחות מלפניו ומאחריו, החל מגד, מקלה בדגל, דגל, שלושת השבטים של דגל מחנה דן. הקטע שלנו גם מתחיל ביום השישי, וגם כן מתחיל, מתאים להיקרא ביום השישי, יומו של יוסף, נשיא לבני גד אליסף, וגם כן מזכיר לנו את יוסף, שנקרא לא, לא רק על שם יוסף השם לי בן אחר, אלא גם אסף אלוקים את חרפתי. אפשר לומר שגם יוסף קשור, אם קישרנו את השמונה שבטים האחרונים לשבט למשפחת מררי, אז אפשר לומר שגם יוסף סבל אולי יותר מכל השבטים, כמו שכתוב עליו, וימררוהו ורובו והסתמו בעלי חיצים, אז זה גם כן אולי שייך למררי. בכל אופן, גם שבט גד שהתחלנו בו, קשור גם זה רומז לגיד עבר הברית בשבטים, זה חודש אלול, שהוא חודש התיקון בכלל, ותיקון הברית בפרט. כן. טוב,
טוב, זה נגיד, זה מה שאנחנו נוכל לומר על, על, ה, על הצירוף הזה. יש כידוע בחז"ל דברים מיוחדים, הוראות שעה מיוחדות בכוונת הנשיאים, כגון שהם הקריבו סולת קטורת יחיד, דבר שלא קיים, רק כאן בקורבנות הנשיאים, וגם חטאת, בלי חטא מסוים, שעיר עזים אחד לחטאת. אבל אולי הדבר הכי בולט, זה משהו שחז"ל מעריכים במדרשים, שקורבנם דוחה שבת, וזה בעיקר, מה שזה קרה בפועל, זה ביום השביעי נשיא לבני אפרים. קורבנו של אפרים דוחה שבת. יכול להיות שגם אם זה היה קורה לאחר, אבל בפועל זה עירה בנשיא לבני אפרים, שקורבנו דחה שבת, כי חנוכת הנשיאים התחילה ביום ראשון, והנשיא השביעי קורבנו דחה שבת, אף על פי שלכאורה זה קורבן יחיד וזה, אבל יש בזה כנראה משהו מיוחד מאוד, שדחה שבת. בכל אופן, זאת הקבוצה של היום שמתחילה מגד ומתקשרת בכמה וכמה דרכים ליוסף שומר הברית, לגד גדוד יגודנו, ובזה השלמנו את קורבנות הנשיאים, יחד עם העגלות צו שהם הביאו כדי לשאת את המשכן, והם ראו רחוק, הם הביאו את זה עוד לפני שהוקם המשכן, כן, זאת אומרת, ביום שהוקם התחילו להקריב, אבל הביאו קודם, כי הם הבינו שמתוך שמם נשיאים, שהמשכן צריך גם עגלות מסע, כן, ולכן זה גם כתוב, כפי שהסברנו אתמול, בפרשה שלנו, שלא כסדר, אף על פי שכבר אנחנו עומדים, החומש מתחיל באייר, אבל רק כאן, כשכבר התוודענו לבני גרשון ובני מררי ותפקידיהם, כן, אנחנו יכולים להבין מה עניינם של העגלות, שניתנו דווקא לבני גרשון ומררי, שבהם מתחילה הפרשה, ולא לבני קהת, שבכתף יישאו, שהם קשורים לפרשה שעברה. ובשנה הם נקראים לפני שבועות, ואילו בני גרשון ומררי, זה אחרי שאנחנו חוזרים הביתה, או מתגרשים כביכול מסיני, ולפעמים אפילו מגיעים לבררות מסוימת, אבל יחד עם זה ניתן כוח, בהסתלקות האורות של שבועות, מתחזקים ומתגברים ומתרבים הכלים, העגלות, לשאת את המסע, מסע הקודש.